אגדות ג'ימן. דוד, היית לי לחבר טוב. אני אתגעגע אליך. אבל אבא, אני פה, אני מרביץ לזומבי. אני תמיד אזכור אותך, דוד. אבל אבא, הצילו, הזומבי הורג אותי. ופה מת דוד. מה זה? איפה אני? וזה הסיפור איך דוד מת. רגע, אתה את כל הזמן הזה ישנת? מה? על מה אתה מדבר? אני הייתי קשור לסירה הזאת במשך כל הזמן הזה. טוב, לא משנה. אני מגייס אותך ל... שכחתי את השם. רגע. תקשיב, אדוני, אני לא יודע מה אתה רוצה ממני, תעזוב אותי בשקט. כן, נזכרתי. אני מגייס אותך למ"ח-מ"ם. מ"ח-מ"ם? מה זה? מ"ח-מ"ם, החציל המוזב. אנחנו מחפשי החציל המוזב. נו, בסדר, אני אצטרף למ"ח-מ"ם. אבל אחרי זה אתה עוזב אותי בשקט, אוקיי? נחשוב עליך אחר כך.